שלום לכולם, שמי יגיל יצחקוב, השף מכרמי יוסף, והיום אנחנו רוצים לדבר על הסיזר גריל, הסיבה הכי מדהימה ואיכותית שלשמה התכנסנו היום. מה שאנחנו נכין, אז נכין מה שנקרא גריל ישראלי איכותי. אני מתחיל עם סטייקים, נקניקיות מרגז, בדרך כלל את הנקניקיות מרגז אני מכין בייצור עצמי, ולכן אני יכול לשלוט גם בטעמים ובחריפות. יש לי כנפיים ששמתי אותם במרינדה לילה לפני, והדבר הכי חשוב, היות ואני משתדל לשמר את המאכלים של המוצא שלי, שמצד אחד זה אורפלים, דרום מזרח טורקיה, אור כסדים התנכית, מקום מוצאו של אברהם אבינו, ואנחנו נלמד הפעם להכין את הקבב האורפלי. קבב אורפלי לא צריך יותר מדי בלגן. יש לנו את הבשר הטחון, אליו אני מוסיף פטרוזיליה קצוצה, אני מוסיף בצל קצוץ, מלח, פלפל שחור. בבשר דאגתי לשים 20% ליה, שזה שומן כבש, וכל מה שנותר לנו זה לעבד את כל החומרים ביחד. כמובן, כמובן, לא לוותר על שום דבר. כל מה שנותר לי לעשות, אלא לקחת את הקציצה שלי, בדרך כלל היא בכמות מדודה. אם היה לי שקל על כל קציצה שעשיתי בחיים שלי, לא הייתי צריך לעבוד כל כך קשה. כן? לקחת, לארגן את זה לצורה של קבב אורפלי. כך נראה הקבב האורפלי. אני מסדר אותם בשורות ואני מניח אותם במקרר. הפעולה הזאת שאני מניח אותם במקרר, למעשה תגרום לליה בפנים, 20% ליה. במקרה שלנו, על כל קילו בשר, טחון, 200 גרם ליה, להתקשות. טוב, אז תראו איזה קבבים יפים יש לנו, קבבים אורפלים. מה שנותר לנו לעשות, להדליק את הגז. כיוון שאני יודע שהגריל כל כך חזק, אני אפילו לא צריך לתת לו יותר מדי זמן, מה שנקרא, להתחמם. הוא פשוט מאוד צמא לבשר. וזה בדיוק מה שאני עושה עכשיו. משאיר איזה רווח של קבב על מנת שאני אוכל לגלגל אותו. יש לנו מרגז איכותי, ביתי. אני בסך הכל משחרר את התפיסה. מכיוון שהמשטח שלי הוא כל כך גדול, אני יכול לעבוד בכמויות ענק. אחרי המרגז אפשר להריץ שורה נחמדה של כנפיים בייבי, סחרו להם במרינדה, כי בשלב מסוים אני אסגור פה את המכסה ואני אתן לחום לייצר לעצמו סירקולציה. כמובן שלא כל בשר ובשר צריך אש קבועה וחמה, ולכן יש לי את הווסתים שהתפקיד שלהם למעשה זה לווסת לי את החום לרמה כזאת שאני אוכל לתת לכל אחד את רמת החום שמגיעה לו. כל הנוזלים וכל השומנים שניגרים מהפרודוקטים שלנו יורדים ישירות לכאן. אין סוף יכולות לגריל של הסיזר הנפלא הזה. ממש אני מרגיש כמו קיסר במטבח, לא כמו שף. כמובן שיש פה עוד מלא מקום, הפלנצ'ה המדהימה הזאת, כירושלמי לשעבר, 40 שנה ירושלמי, הייתי רוצה לעשות איזה מעורב ירושלמי נחמד, זה המקום. הפלנצ'ה הזאת היא יציקה, היא עמידה לחום, היא מייצרת סביבה חום. ולכן היא נותנת לי איזה, עוד איזה אפקט של, צורת צליעה נוספת. עכשיו, חבר'ה, אורפלי בלי פלפלים חריפים, זה לא אורפלי. מה שנותר לי לעשות למעשה עם הסטייקים, זה בשלב הסופי לשים את המלח אטלנטי גס. ודרך אגב, אני אגלה לכם סוד, מכיוון שאני ככה כליל בדברים שלי, אז גם אם לא תשימו מלח אטלנטי גס ותשימו מלח רגיל, תענוג של דבר. אני כבר יכול להתחיל להוציא. אז אני מתחיל עם המרגז. איך
בא לי לשים ביס, חבל לכם על הזמן. לא נותר לי אלא להגיד לכם שהכל מוכן. אני מגיש את זה עם סלט ערבי קצוץ דק. וכמובן, שיהיה בתיאבון. תראו איזה יופי. והטעם? אני כבר חוזר.